חברים, הגעתם אל בננה רויאל והיום אנחנו נפתח את הקלן צ'סט. כמו שאתם רואים כבר אנחנו השגנו ויאללה בואו נתחיל. 3150 גולד, 47 ברברים, 51 מיליון בלון, 101 קנון, 103 פייר ספיריט, 16 בום טאוור, 166 זאק, 96 ואין 96 מוסקיטר ואין פה לג'נדרי, איזה אפיקים, 4 וויץ'. טוב, חרא של פעולה. אוקיי, ציפיתי לזה לג'נדרי. אם היה יוצא לי אפיקים לפני. טוב, יאללה ביי.